הנהג, יאללה, סליחה, מה זה הדבר הזה? אנשים מאחרים לעבודה, יופי שאתה עובד גם. הנהגים הדפוקים שלי. לא מספיק ששעה אתם לוקחים אותנו דרך של 20 דקות, אתם גם תקועים עכשיו פה? יאללה. הוא לא שומע אותנו, מה אכפת לו? בגלל זה סגרו אותו שם, בשביל שלא ישמע אותנו. אכפת להם? צריך לעשות הפגנות כדי בכלל להיפטר מזה. כאילו הם עשו למישהו טובה, המטרונית הזה.